את הכנסת שהייתה בו הברית, לכאן הוא נכנס, הוא הגיע, עמד פה, אמר שהוא רוצה להתחיל את הברית. ברוך אתה אדוני, כורת הברית. הוא הגיע לפה, מל את התינוק כאן, תוך 5 דקות הוא לא היה כאן בבית הכנסת, ללא הרעות, ללא הנחיות, לא אמר שום דבר. כאן שהוא יצא החוצה, בא מישהו פה לבקש ממנו ברכה, הוא אמר לו... כמואל שעשה את הברית. כן, כמואל שעשה את הברית, הוא בא לבקש ממנו ברכה, הוא אמר לו, אין לי זמן, מה אתה בא אליי? ופשוט יצא ככה החוצה ונעלם. משה דרעי, תענה לנו, למה אתה ממשיך לעשות בריתות? איך אתה ישן בלילה עם זה? תגיד לנו מילה. אחי, בקופת חולים. הרופא אמר, בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. עכשיו אני אומר. תהיה לדברים את הבית. תמיד אצלי כאילו בריא בראש שלי, זה רק חיובי ושמח וכיף. בעיקרון הכל אמור להיות חלק, לעבור בשקט, לא... כאילו לא אמורים להיות בעיות או סיבוכים. כשיעל ובעלה בחרו במשה דרעי למול את בנם, הם ידעו שהם בחרו בעבורו את הטוב ביותר. הגאון הגדול הרב משה דרעי שליט"א מרבני השכונה בקריית הרצוג, רב ומורה צדק ומגדולי המוהלים, ראש הכולל, מחבר הספרים עדות משה, שלום, שבוע טוב לכבוד הרב. שבוע טוב, מבורך, כמו שאומר רדיו קול חי. את הרב משה דרעי מכירים בכל קריית הרצוג בבני ברק, מוהל בכיר, סגן יושב ראש איגוד המוהלים העולמי, בעל ניסיון של יותר מ-40 שנה, עשרות אלפי בריתות שביצע בתינוקות. דרעי הוא ראש כולל מאיר הוראה בבני ברק, מחבר ספרי הלכה, מורה הוראה ופוסק הלכה. המוהל התקשר לאבי הבן, אמר לו, תגיד לכולם להיות מוכנים, אני מגיע, אני מתחיל, אין לי זמן. אני לא יודעת שיש לכם באותו יום עוד ברית. נכנס למקום. אמר, אני רוצה להתחיל את הברית. אמרו לו, בחרו, תתחיל. למרות שהיו עוד כמה מהמשפחה הקרובה שעוד לא הגיעה. הוא עשה את הברית, אמר לו, לא הודיעה, אני הודיעה, נשאר רגע והלך. לפי הצילומים שיש לנו, אנחנו רואים שהוא היה בברית 5 דקות. 5 דקות בלבד הקדיש דרעי להליך כירורגי רגיש שביצע בתינוק, ויצא במהירות מהאולם לברית נוספת. ללא הוראות, ללא הנחיות, לא אמר שישאיר תחבושת, לא אמר להם איך לטפל בפצע של הברית לאחר המילה. פתחתי את הטיטול בפעם הראשונה, הצבעים, המקום, לא נראה לי, לא היה ככה אצל הבן שלי הקודם. השיחה הזאת בין יעל למואל דרעי מתבצעת שעות ספורות לאחר הברית, עוד באותו יום. אחריה יבואו שיחות נוספות יום אחרי יום, ובכולן דרעי מזלזל ומבטל את החשש, ושעון החול להציל את התינוק הולך ואוזל. בתמונה שנשלחה לדרעי לבקשתו נראה כי התחבושת ששם על אזור המילה אדוקה מדי, ויוצרת את זרימת הדם לאזור. המוהל שאל האם יש תחבושת. הם אמרו לו שיש, אמר אין בעיה, זה ירד. באותו שיחה הוא מנהל ברית במקום אחר. אותה שיחה עונה להם על הדבר הכי קריטי, על האויב הכי גדול, שזה התחבושת. הורים רגישים שלא מבינים כלום ושום דבר בנושא בריתות. פונים אליך, מתקשרים אליך, וכמה שיחות. איך אתה מרגיע אותם? הרי הם סומכים עליך, הם נשענים עליך. הרב, יש לו קצת סגול קצת. כן, כל מיני דברים יש על הברית. כן. גם בגלל הכל, זה משתנה. לא לבעיה. הוא חי כאילו פחות ממה שהוא היה חי. איך הוא אכל בשבת?
מה שהכי מתסכל זה הזלזול של הבן אדם. הזלזול. הזלזול אחרי הברית, המעקב. משהו בתחושה האימהית של יעל לא נותן לה מנוחה, ולמרות המלצות המועל, היא לוקחת את התינוק לקופת חולים. לקחת אותו לקופת חולים? הרופא אמר, בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. עכשיו למיון. לא רק שהמועל דרי משכנע את ההורים שהכל בסדר בזמן שמצבו של התינוק מדרדר, הוא גם משדל אותם שלא ללכת לבית החולים למרות ההפניה התחופה של הרופא. אמרתי לו שהרופא ילדים אמר שהוא בחיים לא ראיתי דבר, והוא מפנה אותי למיון עכשיו. הוא אמר לי, לא, את לא צריך להכנס לבית חולים, למה צריך בית חולים, זיהומים, מחלות, תינוק. אתה רופא שמבין משהו? לא, אתה רופא פה בכלל. אל תמר, אני אגיד שמה, אני שואל לגעות. איפה? תוך כדי הרופאים מתייעצים, הם אמרו, במעייני הישועה מעבירים את התינוק בדחיפות לבית החולים אסף הרופא לנסות להציל את האיבר הפגוע בתא לחץ. חבישה הייתה אדוקה, אם יש חבישה אדוקה היא לוחצת על כלי הדם שמספקים את ראש הפין, שזה אזור מאוד מאוד עשיר בכלי דם. לרוב במקרים כאלה, אם אין חזרה מהירה של צבע, אז אנחנו שולחים לתא לחץ, וזה מאיץ את הזרימה של חמצן לתוך הרקמה ויכול להקטין או למנוע נזק עתידי. לקחת תינוק הזה קטן, לחזות על מקום שהוא לבד. כן, יש צוות שכאילו מלווה אותו, וזה לא האמא שאיתו, ועומדת לידו ומלטפת אותו. בזמן שהוא מאושפז, מצבו של התינוק מדרדר. הוא מפסיק לתת שתן, והרופאים מסבירים ליעל שיאלצו לנתח אותו שוב. הוא מועבר למחלקת טיפול נמרץ. נורא, כאילו בחצי המון. עצוב לי, יושב אליי יש מועבר. יושב אליי סבבו, תינוק כזה קטן, מה הוא עשה? גם היום יש ממש הרבה זמן, כל פעם שאני במסגרת וזה אני. זה כאילו היה הלילה הכי שחור שהיה לי בחיים. בחיים לא הרגשתי ככה, וזה כתוצאה מאותו לילה, אני סבלתי אחרי זה הרבה חרדות, ודברים שאני לא מאחלת לאף אחד בעולם. מתי את מבינה שבעצם הוא פגע בילד לצמיתות המועד? מהרגע שגם נפל לו החלק, הבנתי שזהו. כאילו מה שהיה לא יהיה. זה כמו שהיה לבן אדם עבר בגוף, וניצאו להציל, ניצאו להציל, וזה נפל, זהו. ואז הגיע למקום רופא מאוד בכיר, ושאל אותם, מי היה המועל? משה דרי? למה לוקחים אותו? תפרסמו את זה לכולם. הוא עשה פה המון נזקים לתינוקות, אתם חייבים לפרסם אותו, חייב שכל הציבור ידע את זה. תתקרבו למועל הזה, הבן אדם הזה מחסל את התינוקות. יש לנו פה עסק עם קרימינל, קרימינל פסיכופת. לא נעצור אותו, עוד ועוד ועוד ילדים מבקוף. יש לנו מישהו שמשתולל, בשיחה עם הרופא הבכיר, המשפחה מגלה את תדמתה שהם לא היחידים. ישנם לא מעט תינוקות שהגיעו לבתי חולים, לאחר ברית שביצע בהם המועל דרי. מה בדיוק היה שם? משה מחליט לצאת ולנסות לאתר את הנפגעים, כדי לחשוף את מעלליו של דרי ולעצור אותו מלהמשיך למול. אני מבין שבעצם מה שקרה לנו, למשפחה שלנו, כבר אי אפשר להשיב את זה. אבל אני מרגיש, לאורך כל הדרך, מחויבות לעשות את זה בשביל הציבור. תגידי, זה נושא מאוד מאוד רגיש, גם חברתית, גם בתוך קהילה חרדית, גם אתם לא אנשים שיבואו לטלוויזיה. למה את יושבת פה היום? כי אני רוצה לעזור לך. אני רוצה לעזור לך. לפחות. אני אשכם אותו, שאולי יש נחות ושונה מאחרים שיש לו משהו שהוא לא אותו דבר.
ושהוא לא כמו כולם, שלפחות יוכל לחיות בצורה נורמלית, בצורה שווה בין שווים, שלא יראה שונה מאחרים, שלא יקדלגו אותו, שלא יסתכלו עליו בצורה מוזרה. מה יהיה איתו בעתיד, כאילו, מי ירצה איתו, מי יתחתן איתו, איך הוא יביא ילדים. זה פשוט חרדות שלא החלטתי את זה להפעיל בו, או לאף מישהו בעולם לחוות את זה. אלא כואב לראות את המשפחות האלה, את עם התגובה של המועל לכתבה שלך. כן, אז עורך דין ציון אמיר מוסר לנו בתגובה, מרשנו דוחה את כל הטענות, הוא ישיב לכל שיחת טלפון שהופנתה אליו, כפי שנוהג לעשות בכל ברית מילה, ואף הציע סיוע בטיפול רפואי בחול, ונהג בהורי העד ברגישות רבה, אף שאלו נהגו כלפיו שלא בהגינות, וניסו לסחוט אותו בדרישות כספיות, כשהדבר לא צלח, החלו במסע הכפשה, וביזוי בין היתר באמצעות כתבתכם, אשר עמוסה אי דיוקים מושקרים. לבית הדין לא הייתה כל סמכות למנוע ממרשנו מלהמשיך למול. נוסיפו די מאז פרסום הפרומו לתחקיר, קיבלנו לפחות עוד 3 עדויות של הורים שהתינוקות שלהם הגיעו לטיפול נמרץ בגלל ברית של דרעי, רובם עדיין תחת מעקב רפואי. אריאלה, מה צפוי בחלק השני של התחקיר שנשדר מחר? אז מחר נביא עדויות נוספות של הורים נוספים, נציג את הטיוח של דרעי של אותם מקרים, וגם נראה מה קרה כשהזמנו את דרעי לברית שהרגנו אחרי שהרבנים אסרו עליו להמשיך לבול. תודה רבה, אריאלה.